אותי? לא. אז תראו, ככה זה כשמטפסים על מקלט אחרי בקבוק וודקה. רגע, זוז, שנייה, זוז. שרל, צלם אותי. רגע, שתיים. חם לי התחת. רגע, אני עולה אחי. איזה תוקים. לא רוצה. תקרא לי את הנעל וזהו. ג'ו, תעלה יחף, תוריד את הכפפים כבר, חמור. רגע, ואם אני אראה, תגיד, ויקטורי! אחי, שברתי את היד. שמרתי את היד. תצלם את זה אם אני אפול לפה. אמא שלך אומרת לנו תראה, 1, 2. עזוב, תפסיק את היף אחי, אני לא יכול.